שלום וברכה לכולם. טוב. אז התחלנו מעשה קודם כל שבוע שעבר. הגיעו לבית הדין שני סוחרים. סוחר א', סוחר ב'. סוחר א', ראובן, סוחר ב', שמעון. סוחר א', שכר דירה מבעל הבית, דר בדירה 14 שנה. כשהוא שכר את הדירה, הדירה הייתה ריקה. וכמובן הסוחר ראובן קנה רהיטים לדירה בשביל לעצמו. שולחן, כיסאות, ספות, חדר שינה, מיטות ילדים, ארונות, קנה מה שצריך. לאחר 14 שנה הודיע הסוחר ראובן לבעל הדירה שהוא עוזב לאלתר באופן מיידי. אמר לו בעל הדירה לסוחר, אתה לא יכול לעזוב לאלתר בלי הודעה מראש. אז לכן, תמצא לי סוחר חלופי, במקומך, שישלם את מחיר הדירה של השכירות שאני דורש, ואם תמצא, תעזוב. בסדר. סוחר א' ראובן פנה למתווכת. אמר לה, תמצאי לי סוחר לדירה בסך כך וכך, אבל עשה איתה סיכום. את לא אומרת מי בעל הבית. קודם כל באים אליי. לא אומרת מי בעל הבית. טוב. אכן באמת מצאו סוחרים. הגיע הזוג הזה ביום חמישי בערב, הגיע לדירה שאמורה להיות, שהם אמורים לזכור אותה, והנה עומד בפניהם סוחר א' ראובן, שהם לא יודעים שהוא סוחר. הם לא יודעים מי בעל הבית ומי הסוחר. עומד ראובן. ומראה להם את הדירה וכו', ואומר להם, תראו, כמו שאמרה לכם המתווכת, פה התנאי לזכור את הדירה זה בתנאי שאתם קונים את הריהוט. אם אתם לא קונים את הריהוט, אין שכירות. הבעל רצה. האישה, היא כמו פרצוף, לא כל כך נהנתה מהריהוט שקיים בבית, אבל כיוון שהצה להם הדרך, והם חיפשו דירה לזכור בצורה מיידית, אז לא הייתה ברירה, אמרו לו, כן, בסדר. אנחנו סוחרים את הדירה וקונים את הריהוט. קונים את הריהוט, אמר להם הסוחר, שהוא עדיין לא מגלה להם שהוא סוחר, אמר להם, בסדר, אין בעיה, אז בואו נעשה קניין. הרי אתה, בואו נעשה, קודם כל עשו הערכה. כמה כל הריהוט שהוא מוכר לו? 10,000 שקלים. ריהוט שחלק ממנו חדיש, מצב טוב, באמת נראה דברים טובים. חוץ מזה, זה קיים כבר בבית, מה שנקרא, הכל מורכב, אתה נכנס לדירה מרועטת ורק קונה את הרהיטים, 10,000 שקלים. אמר הסוחר א' ראובן, טוב, אתה, כמובן אתה לא משלם לי עכשיו במקום 10,000 שקלים, אתה אין לך. אז בוא נעשה קניין. חיפש מה לעשות קניין, הוציא 50 שקל מהכיס, הסוחר ראובן אומר, הנה עכשיו, ב-50 שקלים הללו, אתה קונה ממני בקניין סודר את כל הרהיטים שנמצאים בדירה. טוב, ההוא הגביע את ה-50 שקלים, הסוחר השני, שמעון, מגביע את ה-50 שקלים, וזהו. לאחר מכן, אמר לו עכשיו הסוחר ראובן, תראה, אתה חותם חוזה שכירות לא איתי, חותם עם בעל הבית. בעל הבית שמו פלוני בן פלוני. אתה חותם מתוך חוזה שכירות, ולאחר מכן אתה נכנס לדירה, אתה מקבל את כל הרהיטים. טוב. למחרת, לפני שהוא הלך להיפגש עם בעל הבית, לסגור איתו חוזה, בא הסוחר הראשון, נפגש עם הסוחר השני, וכתב לו גם שטר. כתב לו בשטר את כל הפירוט של הרהיטים, מה הוא קונה, מה העלות של כל דבר ודבר, איך הוא הגיע בסופו של דבר ל-10,000 שקלים, וכתוב שם ששמעון הסוחר ב' קונה מראובן הסוחר א' את הרהיטים, נתן לו את השטר הזה ביד. נתן לו את השטר הזה ביד, שמעון מוציא מהכיס 500 שקלים,
הוא אומר לו, הנה, קודם כל 500 שקלים, אני מתחיל לפרוע. עד שנגיע ל-10,000 שקלים, נתן לו 500 שקלים, מה שנקרא, על תחילת הפירעון, כי אין לו עכשיו את כל הסכום בים. טוב, מגיע סוחר בית שמעון, מגיע לבעל הבית. ואומר לבעל הבית, טוב, בואו נסגור חוזה, הנה זה, ומספר לו שהוא גם קנה את הרהיטים מסוחר א', זה היה התנאי לזכור את הדירה, בלי זה לא יכול לזכור. וכנראה היה ביניהם, בין ראובן הסוחר הראשון לבין בעל הדירה, איזה סכסוך. ועכשיו כששומע בעל הדירה את זה שראובן עשה איזה טריק שהוא מזכיר דירה למישהו במקומו, בתנאי שהוא קונה את הרהיטים, זה מה שנקרא בשפה העממית, עלה לו הפיוז. עלה לו הפיוז ואמר, אם זה ככה, לא חותם איתך חוזה. לא חותם איתך חוזה. אתה, הוא רוצה לעשות כסף עכשיו על הגב שלי? לא חותם איתך חוזה. מה הפריע לו? למה, מה אכפת לך שהוא מוכר לו את הרהיטים? הרי אתה מקבל את השכירות שאתה... כנראה היה ביניהם איזה סכסוך, איזה פרשת דרכים שהייתה ביניהם, איזה מפגש רב עוצמתי, הבעל הדירה לא הגיע לדיון בבית הדין, כי זה לא היה קשור אליו, זה היה בין סוחר א' סוחר ב', אמר בעל הבית, לא חותם, אין שכירות, לא מזכיר לך את הדירה. לא מזכיר לך את הדירה. טוב. חוזר שמעון סוחר ב' לסוחר א' ראובן, אומר לו, תראה, אין שכירות, הוא לא רוצה לחתום איתי חוזה. לא רוצה לחתום איתי חוזה, אז אני לא, אין שכירות, ואני גם לא קונה את הרהיטים. כל מה שאני הייתי מוכן לקנות את הרהיטים זה כי אני נכנס לדירה ואני מקבל את הרהיטים, אין רהיטים, אין דירה, אין רהיטים, תחזיר לי בבקשה את ה-500 שקלים. בלית ברירה ראובן מוציא את ה-500 שקלים בחזרה, נותן לשמעון. טוב, לאחר מכן מקבל ראובן הסוחר א' טלפון מבעל הדירה. אומר לו, שמע נא טוב, אתה מוציא את כל הדברים שלך מהבית, אני רוצה לראות רק קירות. ורק אז אני לוקח ממך את המפתח. אל תביא לי סוחר. אני אקח ממך את המפתח, הסתיימה בינינו הסחירות, לך כל טוב לחיים טובים ולשלום, אבל שום חפץ משלך לא נמצא בדירה. הכל אתה מוציא. רוצה לראות קירות ריקים. טוב. אולי היה לו ברירה. והביא פירוק, הביא נגר, הביא הובלה. הוריד את כל הרהיטים, הספות, השולחן, הכיסאות, הארונות, המיטות, הוריד למטה לבניין. טוב. הנה עוברים כמה ימים, כל זה כן תהליך בית הדין. עוברים כמה ימים, ופתאום ראובן רואה שסוחר בית שמעון מגיע לדירה. כי ראובן שעזב את הדירה, איפה הלך לגור? באותו בניין קומה ראשונה. מה שנקרא, הוא יודע מה קורה בדירה. והנה הוא רואה סוחר בית מגיע, הובלה, נכנס לבית. בא ראובן לשמעון סוחר בית, אומר לו, מה קרה? אומר, עוד פעם, מתקשר אלינו בעל הדירה, אמר, אני, אתם יודעים מה, אני מוכן לחתום איתכם חוזה, בואו נעשה חוזה מסודר, כך וכך. אומר לו, יש חוזה, נכנסת לדירה, קח את הרהיטים. תביא את 10,000 שקל, קח את הרהיטים. הרי עשית איתי קניין סודר, שטר. נתת לי 500 שקל מקדמה שאתה קונה את הרהיטים אם אתה סוחר את הדירה. הנה אתה סוחר. הנה אתה סוחר את הדירה. אומר לו, כן, אני סוחר, אבל אני... אבל א' כל אומר עכשיו הסוחר השני, שמעון, א' כל, אני סחרתי, רציתי לקנות ממך את הרהיטים כשהרהיטים בדירה. לא כשהרהיטים לא בדירה. אז אומר לו סוחר ראובן, אומר לו, אין בעיה, אני מבין, נגר מעלה לך את כל הרהיטים לדירה ומרכיב לך את הכל מחדש. אומר לו, כן, אבל זה כבר לא יהיה אותו דבר. אהרון שמפרקים, רבי יהודה. אף פעם לא יהיה אותו דבר. אליהו, נכון או לא? גם אם תהיה נגר כמו רבי אליהו, שזה 100%, עדיין חסר את 100.1. נכון? יפה, כל פירוק משנה, אין מה לעשות. דיברנו על זה שווה, הרחבת נקב ישן, אין מה לעשות. אז זה הוא אומר לו, קודם כל זה כבר לא 10,000 שקלים. למרות שהרהיטים אכן באמת במצב טוב. אבל אומר לו, הסוחר הראובן, אומר לסוחר בית שמעון, אומר אותי, זה לא מעניין, ידידי. היה תנאי, היה קניין. אתה התחייבת לזכור את הדירה בתנאי שאתה קונה את הרהיטים. אם לא, לא הייתי מביא אותך. זה מוצר מלכתחילה.
לא הייתי מביא אותך לזכור את הדירה. אתה רוצה עכשיו את הדירה, שכרת אותה מבעל הבית, עשיתם חוזה, אתה חייב לקנות את הרהיטים. ועל זה הגיעו לדין תורה. סוחר א' ראובן אומר, שיקנה את הרהיטים, שיביא לי את הכסף, שיקח את הרהיטים, הם נמצאים למטה במדרגות, ואם צריך, אני אעלה לו את זה וירכיב לו את זה מחדש. סוחר ב' אומר, מעיקר בכלל אשתי עקמה פרצוף לא רצתה. אני לא הייתה לי ברירה, התרצינו עד כמה שהרהיטים בבית, לא כשהרהיטים למטה. בית, היה פעם קניינים, היה התחייבות, נגמר, בעל הבית לא רצה לזכור. אחרי זה היה מה שנקרא, בעל הבית אמר, מה כנראה בית הדין רואה מתוך הדברים? בעל הבית רצה להזכיר לסוחר בית שמעון, זה ודאי. רק הוא רצה, מה שנקרא, להוריד את ראובן עד למטה. לגרום לו שהוא לא יהנה ולא ירוויח שקל מסחירות הדירה. אז הוא עשה לו טריק. תפס את סוחר בית שמעון כשבוי, אומר אני לא מזכיר לך, לא היה ברירה לראובן, אין עסקה, אז הוא מוציא את הרהיטים. עכשיו בא בעל הבית, אומר בטח שרציתי להזכיר לך, רק רציתי מה שנקרא לחנך את ראובן. אחרי שחינכתי את ראובן, אני מזכיר לך. אלה היו פני הדברים. אלא מה? סוחר בית שמעון, לא אשם, הוא שבוי, הוא לא רוצה, בסדר. מצד שני בא עכשיו ראובן סוחר א' אומר, אתה התחייבת לקנות את הרהיטים, תקנה את הרהיטים, עד כאן המעשייה. לא צריך לקבל, לא. אמר לו בעל הבית, תמצא לי סוחר במקומך. מצא. תנאי הוא תנאי לא קשור, אם הוא לא היה מגיע, היה מוצא לו מישהו אחר. הרי כל עוד שהוא לא מוצא, מבחינת בעל הבית, מה קורה? הוא גר בדירה, הוא ממשיך לשלם שכירות. אין בעיה לבעל הבית כשראובן נמצא בדירה ומשלם שכירות. יש בעיה לבעל הבית שראובן לא יצא וישאיר את הדירה בלי סוחר. אז מה אכפת לבעל הבית שראובן נכנס, שראובן יוצא, מכניס מישהו אחר במקומו? בסדר, אז הוא אמר לו תקנה את הרהיטים. לא קשור לבעל הבית כרגע. אין שום, אז אני מסביר עוד פעם, אין שום בעיה. מה הבעיה? אין שום בעיה. אני יכול למכור, כמו שאני יכול למכור את הנעליים שלי כשאני מוצא סוחר חלופי במקומי, אני גם מוכר את הבית, את הארון שלי. אותו דבר בדיוק. איזה גילוי דעת של בעל הבית? זה לא, זה בעל הבית לא אומר. בעל הבית לא אומר את זה. אנחנו מבינים מה שנקרא בין השורות. אנחנו היום בבית הדין מבינים בין השורות מה היה העלילה של בעל הבית. אבל סוף כל סוף עכשיו אומר שמעון, הסוחר השני, למה שנקנה את הרהיטים? למה אתם רוצים? על מה אתם חייבים אותי? אז בא הסוחר באלף, אומר היה קניין סודר, היה שטר, היה דמי מקדמה, היה הכל. אין בעיה, אומר לו, אני מוכן להרכיב לך את הכל. אתה יודע מה? אומר לו, אני מוריד לך את המחיר של הבלי, בסדר? תן לי 8. אבל אל תשאיר לי את הרהיטים למטה בכניסה לבניין ותגיד, אני לא קונה. האם הטענות האלה נכונות או לא? אז האמת היא ששני הבעלי דינים היו עמי הארצות. ולמה? כי אם אני עכשיו יאיר לכם טיפה את העיניים, אתם פתאום תחייכו. מה קרה בפעם הראשונה? בא ראובן, אומר לשמעון, אתה רוצה את הדירה? אין בעיה, אתה קונה את הרהיטים. טוב, בסדר. מה עושה ראובן? מה מוציא מהכיס? 50 שקל. אומר לו, הנה, ב-50 שקל קניין סודר. אפשר לעשות קניין סודר בכסף? מטבע לא עושה חליפין, אומרת הגמרא. בבא מציע, במאה עמוד ב', מ"ו, פסק בחושן משפט, סימן רש ג', אין מטבע נקנה בחליפין. למה? מטבע זה צורה, אז בזמן הגמרא, צורה עבידה דבטלה, אין לזה שוויות, יש לזה שוויות ממונית, אבל הוא לא מוגדר ככלי, ואי אפשר לעשות קניין סודר, אלא בכלים, כלים שלא נגמרים, כלי מוריגים, כלי בקר, כלים של אבנים, אבל מטבע לא נקנה בחליף. אז קודם כל קניין סודר זה מטבע, ב-50 שקל שהוא עשה זה מטבע, אין חליפין במטבע. איך עושים קניין סודר? כליו של קונה או כליו של מקנה?
כלב של קונה. מי עושה את הקניין סודר? אני שרוצה לקנות, אומר למקנה, הנה, תגביע את העת שלי, ועבור זה שאתה קונה ממני את העת, אני קונה ממך את החפץ שאתה מוכר. זה קניין סודר. אמנם בגמרא מחלוקת רב ולוי, האם עושים קניין סודר בכלב של קונה ובכלב של מקנה. נפסק להלכה, סימן קופצה דיקר חושן משפט, כלב של, כלב של קונה. איך עושים מתחת לחופה? איך עושים מתחת לחופה? מי קונה את מי? החתן קונה את הכלה. מי עושה את הקניין סודר? הרב, אבל על ידי מה? כביכול סודר שאמור למי להיות שייך? של, של, של החתן. החתן מגביה, כן? אני החתן קונה. אז אני עכשיו מה עושה? עבור זה שבעצם אני עכשיו מתחייב עבור התנאים בכתובה, עבור הקניין שאני עושה, קניין סודר של הרב, ועבור זה מה אני קונה? קונה, תקלה, את כל ה... אני עבור זה, סליחה, מתחייב עבור התחייבות ממונית. אז מילא זה הדין. תמיד קיים עליו קניין סודר, קניין סודר בכלב של קונה. אז קבע שבקניין, כמו במחירת חמץ, אז קבע שקניין סודר בכלב של קונה. מילא פה, ה-50 שקל של מי היו? זה בדיוק, אז מילא קניין סודר, בטל ומבוטל. רגע, עכשיו בוא נעבור הלאה. קניין שטר. קיים עלן גם כן, שאי אפשר לקנות שטר בשטר חליף, בשטר מטלטלים. לא קונים בשטר מטלטלים. מטלטלים נקנים בכסף, בהגבהה, במשיכה, בקניין חצר, בקניין אגב. אין מטלטלים נקנים בשטר. קרקע נקנית בשטר. למה? כשיש לך קרקע, קרקע לא הולכת לאיבוד. הנה, יש לי שטר, זה שלי. אבל מטלטלים, מה עוזר שיש לך שטר? מחר לקחת מטלטלים, יעלים אותה מעבר. תוציא את השטר עד מחר. אז כיוון שכן מטלטלים לא נקנים בשטר, אז גם מצד מה שהוא כתב לו, את כל הפירוט של המצרכים שהוא קונה גם בתל. מה תבוא ותאמר? שילם כסף. שילם 500 שקל מקדמה. והרי קיים עליו שאפילו שאף על פי שלא משך, דבר תורה, אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, דבר תורה, מעות קונות. מהתורה קניין כסף מועיל במטלטלים. ולמה חכמים אמרו שלא יעזור קניין כסף? אלא עד שימשוך או עד שיגביה שמה יאמר לו, נשרפו חיתך בעל ים. אבל מכל מקום אומרת הגמרא, אם היה קניין כסף דבר תורה, ועכשיו רוצה לחזור בו המוכר או הקונה, עובר על איסור דאורייתא. מי שפרה מאנשי דור המבול ומאנשי דור הפלגה, הוא יפרה ממי שאינו עומד בדיבורו. עוררין אותו, מקללים אותו, משמתין אותו בפניו על ידי בדין. כדי כך, אתה עובר איסור דאורייתא, אתה נתת פה כסף ואתה עכשיו רוצה לברוח? עובר על איסור דאורייתא. אז כיוון שכן, זה לא פשוט בכלל עכשיו לבוא ולהגיד שאני טוב, אני רוצה לחזור. שילמת כסף אפילו שעדיין לא קנית קניין גמור. קנית רק מהתורה. זה כבר מכיל עליך את החובה ואת האחריות לגמור את הקניין בצורה מושלמת. ואף על פי שאנחנו בעצם אומרים שרק דבר תורה מעות קונות, אבל רבי יוחנן תיקן מעות לא קונות. אבל דברים ואיקה בעדיומות, כשאני אומר לך אני קונה ונותן לך עבור האמירה שלי כסף, זה מחייב אותי לעמוד בדיבורי. אז זה מי שפרה? האם פה נבוא ונגיד אותו דבר? יש מי שפרה? אתה סוחר בית שמעון, שילמת 500 שקל ביום שישי? שילמת 500 שקל ביום שישי, אתה לא יכול לחזור בך. מי שפרה, אתה עובר על איסור דאורייתא. גם שבית דין לא יכול לקוף אותו לקנות, אבל בדי צריך להוציא עליו מה שנקרא פשקיבילים שהוא לא עומד בדיבורו. או שנבוא ונגיד פה גם מי שפרה אין. ולמה? שתי סיבות. סיבה אחת, האם פה ה-500 שקל ניתנו ככסף קניין או ככסף עבור התשלום לרעיתים? זה לא ניתן כקניין. ה-500 שקל שהוציא שמעון לרובן לא כדי לעשות בזה קניין כסף, אלא כדי לשלם תחילת פיראות. גם לרש לקי שאומר דברים ואיקה בעדיי ומאות, אז מהתורה ומדרבנן כסף קונה, הנמילי כשזה קניין כסף. אבל כאשר זה לא קניין כסף, זה תשלום עבור הדברים. אז ברגע שעכשיו אנחנו באים ואומרים שהוא לא רוצה, אין מי שפרה.
אין מי שפרה, כי הוא לא עשה קניין עם ה-500, הוא רק שילם ב-500 שקלים. אמרנו, כל מה שאתה אומר דבר תורה, מעות קונות, ויש מי שפרה, אולי כל זה נאמר דווקא כשאני מוציא כסף, כדי לעשות עם הכסף קניין. כמו שקונים בית בכסף, קונים מטלטלין בכסף. אבל איפה שהכסף לא ניתן כקניינים, הלכות קניינים בחושת משפט, אלא הוא ניתן כ... מקדמה, תשלום. תשלום זה לא קניינים, זה אוטומטית אחרי זה נעבר להיות שלך, מתי? כשתסיים את התשלום, אבל כל עוד שלא סיימת, בסדר, התחלת לשלם, אבל לא הוצאת את הכסף כדי לעשות איתו קניינים. אז אין מי שפרה, מי שפרה זה כשהנה, אני מונתן לך 50 שקל, הנה קניין עבור מה שאני קונה. לא, זה פיראון, זה לא קניין. אז נכון שיש מחלוקת תז וסמה בחושת משפט בתחילת סימן קוף צדיק, האם כסף שיווי זה כסף קניין או לא, דיינו גם תשלום פיראון, האם הוא יהיה מוגדר ככסף קניין או לא יהיה מוגדר ככסף קניין. אבל זה לכל הפחות כאשר כסף קונה. אבל כאשר כסף לא קונה, ורק אתה רוצה לחייב אותו לעמוד בדיבורו בדין איסור מי שפרה, זה דווקא כאשר הקניין הוא קניין כסף, ולא כאשר הכסף הוא כסף תשלום. זה דבר אחד. דבר שני, פה בוא נגיד שעדיין יש איסור מי שפרה. יש איסור מי שפרה כל עוד שמה? שהכסף אצל המוכר והקונה רוצה לחזור בו מהמחירה. פה בנידון דידן מה קרה? החזיר לו את הכסף. למה החזיר לו את הכסף? אומר לו, תשמע, אין סחירות. אז עכשיו תבוא ותגיד, בעל הבית עקץ, בעל הבית עשה תרגיל. מה זה קשור לסוחר בית? סוחר בית אומר, אני לא יודע מה היה. זה שאחרי זה הוא התקשר אליי, לא קשור אליי. כשעכשיו רציתי לסגור חוזה, מה קרה? בעל הבית מה אמר? לא סוגר איתך חוזה. לא סוגר איתך חוזה, התבטל הקניין ביני לבינך על הרעיתים? כן. החזרת לי את ה-500 שקל? כן. גם אם תגיד שהיה קניין כסף, הקניין כסף התבטל, כי החזרת לי את ה-500 שקל. אם הקניין כסף התבטל, עכשיו מה אתה רוצה לחייב אותי? לקנות את הרעיתים? באיזה צורה אתה יכול לחייב אותי? על סמך מה? הכל זה חדש. כיוון שהכל זה חדש, אומר עכשיו יכול להגיד, זוכר בית לשמעון, לא רוצה את הרעיתים. גם אם היו בדירה, יכל היה סוחר בית להגיד לראובן, לא רוצה את הרעיתים. כיוון שאין משהו שתופס אותו ומחייב אותו, ממילא כל התביעה של ראובן נדחתה, הכל עורבא פרח באוויר, ושמעון יכול להיכנס לדירה ללא צורך בקניית הרעיתים. א' כל יש לדון מצד איסור אני המהפך בחררה. אז יש מחלוקת ראשונים אם במטלטלין אומרים איסור אני המהפך בחררה או רק בקרקעות. כי קרקע לא כל אדם מוצא. מטלטלין לא קנית פה, תקני שם. אז זה מחלוקת ראשונים. אחת יכול להיות שהקונה עברה על איסור אני המהפך. ב' גם מצד המוכרת, כיוון שהיא כבר קיבלה כסף מקדמה. אז היא מתחייבת, עכשיו ברגע שהיא חוזרת בה, אז יש מי שפרה. איסור דאורייתא, כמו שלמדנו. טוב, שאלה שנייה. ראובן, בשעת לילה מאוחרת נסע בכביש דו סטרי, שאין בו קו הפרדה. על פי החוק, התעבורה, זה אומר שאפשר, קודם כל זה אומר שאפשר לצאת לעקיפה, כשאין רכבים שבאים ממולך, אתה יכול לצאת לעקיפה. וזה גם אומר עוד דבר, שאם אני צריך לעשות סיבוב פרסה, אז אני לא צריך לנסוע עד הקצה של הרחוב או עד המעגל תנועה כדי לבצע סיבוב פרסה. אני יכול לעצור טיפה בצד, להמתין שאין רכבים לא מאחריי ולא מאלו שבאים בנתיב הנגדי ממולי, ולבצע פניית פרסה. טוב,
ראובן בשעת לילה נוסע בכביש דו סטרי, היה צריך לבצע פניית פרסה. נעצר. נעצר, מסתכל מאחורה, רואה אין רכבים. מסתכל מקדימה, בכביש הנגדי, בנתיב הנגדי, רואה אין רכבים שמתקרבים. עושה פניית פרסה. עושה פניית פרסה, כמובן בצורה איטית הוא טועד, ובצורה כזאת שהוא לא יתנגש באיזה מכונית חונה, או לא לעשות את זה בצורה יותר מדי, מה שנקרא חורקת. אז הוא מסתובב, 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 כאשר כבר רוב הרכב שלו היה כבר מסובב בנתיב הנגדי, אמנם החלק האחורי עדיין היה בנתיב שלו, כי זה סיבור, והנה מגיעה פתאום נוסעת, בום! מתנגשת בו בחוזקה, כל החלק הקדמי, הטמבון והפנסים, ניזוק. כן? לא. כביש בתוך השכונה, כביש, כן, פה בתוך השכונה, זה היה כביש כזה, רחוב כזה. טוב, עכשיו בראובן, זה שביצע את הפרסה, אומר, הזיקה אותי שתשלם. באה אישה הנוהגת, ואומרת, לא ראיתי אותך, כי אתה, חלק האחורי שלך לא היה לי מול העיניים, אז לא יכולתי לראות אורות בלימה. והיה כביש מאוד מאוד חשוך, ואני נסעתי, וכיוון שכן, עד שזיהיתי אותך זה כבר היה מאוחר מדי, והתנגשתי. אז אני לא אשמה בהתנגשות, כי אולי אתה לא היית צריך לעשות פניית פרסה, או שהיית צריך להיות בצורה ודאית, שלא רק שאתה יכול לבצע את הפנייה, אלא שאתה גם תספיק לבצע את הפנייה. זאת אומרת, זה שמותר לך לעשות סיבוב פרסה, אף אחד לא מתווכח. אבל זה שאתה צריך לקחת בחשבון שאם מותר לך, זה לא אומר שעכשיו כל העולם צריך לעצב. מותר לך לעשות סיבוב פרסה, אבל תחשבן שבסיבוב בינתיים מישהו לא יספיק להגיע. וכיוון שאתה לא חשבנת, ואני הספקתי להגיע, התנגשתי, אז מה שנקרא, גם אני לא אשמה. זה השאלה. האם... אה? אה? אז לפני שמגיעים למעבר חצייה, תמיד, אז מה? והוא יורד שלא ברשות לכביש. הוא יורד שלא ברשות לכביש. אז זה בדיוק אשר. אין בעיה, אז אתה שואל את אותה שאלה. האם גם פה, כשאני יורד לכביש חשוך בלילה, האם אני צריך לקחת בחשבון, זה שאתה לא רואה, זה לא אומר שעוד שנייה הוא לא הגיע. קח בחשבון שאתה גם מספיק לעבור. או שאתה אומר, מה זאת אומרת? אני יורד ברגע שמותר לי לרדת, ואז מותר לי לעבור פה, אז כל אלו שנוסעים שיסו לאט. אז הבעל של האישה, הבעל של האישה אמר שכנראה באמת, הוא מה שנקרא, הבין את המצב, אמר שכנראה באמת אשתו נסעה במהירות יותר מהרגיל שצריך לנסוע. זאת אומרת, אם פה בשכונה צריך לנסוע על 30, 50, היא נסעה יותר. אז ברגע שהיא נסעה יותר, אז ממילא גם היכולת תגובה שלה להעיל, לעצור, או הזמן העצירה, גם כן מתארך. אז ממילא היא פגשה אותו. רק עדיין עכשיו באים ושואלים, טוב, היא נסעה במהירות, אבל עדיין, אתה אמור לקחת בחשבון, אני לא רואה, אני בלילה, אין לך אורות בלמים. אני לא רואה את האורות בלמים שלך. אז אתה צריך לקחת את זה בחשבון. שם שאלנו אותו, אמרנו לו, תגיד, כשעשית את הפניית פרסה, עצרת באמצע? יש לפעמים אדם עושה פניית פרסה, כשהכביש הוא לא מספיק רחב, אז אתה עוצר כי אתה מפחד להיפגש באיזה רכב, אתה בודק אם אתה יכול להמשיך להסתובב, ואם לא, אתה עושה רוורס. אז פה כשעצרת, האם היה לך איזה עצירה של איזה שנייה, ואז בינתיים היא כבר מגיעה? או שאתה אומר, לא, פשוט הסתובבת לאט, אבל בלי עצירה. הוא טוען שהוא לא עצר בכלל. הוא הסתובב פשוט בצורה איטית, כדי באמת לראות שאחד הוא לא פוגע באיזה רכב חונה, אבל הסיבוב היה בצורה מבוטחת ללא עצירה. עם מי הדין? זה שעשה פרסה בכל מקרה חייב. למה? כי היה אסור, אמנם מותר לו לעשות פרסה. נו, אז מותר. בתנאי הוא אמר לי, הוא אמר, עמדתי בצד. אני אוהב מה שהוא רוצה. לא, אנחנו אומרים, אני לא אוכז מבן אדם שהוא שקרן. אם הוא אומר לי, עמדתי בצד, הסתכלתי, ראיתי, אין כלום, מה אתה רוצה? אולי לא
עצם זה שנקטע תאונה הוא חייב. אולי היא עשתה את התאונה. אני הייתי במקרה כזה. זהו, מה? אני, שילמו לי את כל הכסף, לא כל הטענות. בואו נבדוק אם אתה צריך להחזיר את הכסף. לא, כל הטענות איזה לא עזבו. כל פעם קורא לך את המצב הזה שבסוף אתה מחזיר כספים. כל הכל זה מחזיר לאף אחד. קודם כל הוא אמר, הוא עשה את הפניית פרסה, כנראה הוא לא... אז קודם כל באמת הלכתי לבדוק. כן, היא נסעה במהירות, הבעל מודה שהיא נסעה קצת יותר במהירות ממה שהייתה צריכה לנסוע. אז אני קודם כל הלכתי לבדוק לפי החוק תעבורה. קודם כל בוא נלמד את החוק. האם מותר לבצע פניית פרסה בכביש דו סטרי כשאין קו הפרדה? כן. כן, כל עוד שאתה עושה את זה בצורה בטיחותית. כמובן, כל עוד שאתה עושה את זה בצורה בטיחותית, ואתה בודק שאין כלי רכב מאחורה מלפנים, אפשר לבצע פניית פרסה, לא צריך ללכת עד סוף הכביש או עד תחילת הרחוב, מבצעים פניית פרסה במקום. אז הוא אמר אפילו לא עצרתי. הוא אמר בפניית פרסה... כן, אפשר. כנראה הוא עצר בצד, הכביש היה רחב לאכול לתמרון של פניית פרסה, ואפשר לבצע פניית פרסה. פרט אם האוטו שלו היה יותר קטן, אז זה עוד יותר קל. לולא זה, והיה צריך לחזור רברס? יכול להיות שהיה צריך לחזור רברס. עכשיו אנחנו נדון בכל הווריאציות. מה הדין כשהוא עצר בלי לחזור רברס? מה הדין כשהוא עצר כדי לחזור רברס? מה הדין כשהוא ביצע פניית פרסה ואפילו בלי לעצור? בכל האופנים, ממתי חייב ומתי פטור ועל מי רובץ את החיות. אז יש לנו קודם כל סוגיה בבבא קמא ממחת עמוד א'. אומרת הגמרא אמרבה, הנכנס לחצר בעל הבית שלא ברשות והזיק את בעל הבית, או בעל הבית הוזק ממנו, דהיינו בעל הבית נתקל בו ובעל הבית נקרא לו החולצה, לא שהוא בא והזיק את בעל הבית. בכל מקרה אומרת הגמרא, זה שנכנס שלא ברשות לחצרו של בעל הבית חייב, ובעל הבית פטור אם הזיק את זה שנכנס. אומרת הגמרא, אמר רב פאפה, הנמילי, מתי בעל הבית אתה אומר שפטור? כשלא ידע בה. אבל אם ידע בה, דיינו בעל הבית רואה אותו, שהוא נכנס שלא ברשות, ומזיק אותו, חייב. אומרת הגמרא, למה אמר רב פאפה? נאידאית לך רשותה לאפוקה, לאזוקה, לת לך רשותה. זה שנכנסתי שלא ברשות, מותחה להוציא אותי. אבל לבוא ולהזיק אותי בידיים בגלל שנכנסתי שלא ברשות, זה אסור. אומרת הגמרא, ממשיכה הגמרא להגיד, אותו דבר יוצא לפי הגמרא שלנו. מה הדין כשיש שניהם ברשות, או ששניהם שלא ברשות? הזיקו זה את זה, חייבים. הוזקו זה בזה, פטורים. מה זה שניהם ברשות, שניהם שלא ברשות? ניתן דוגמה פשוטה שהגמרא מדברת עליה. אחד רץ ברשות הרבים ואחד הולך ברשות הרבים. מי נקרא פה הברשות? ההולך. מי נקרא שלא ברשות? יפה. כששניהם רצים, שניהם בלי רשות, במה שנקרא, על מדרכה לא רצים. מה קורה כששניהם מהלכים ובכל זאת נפגשו? שניהם ברשות. אז יש מושג של שניהם שלא ברשות, כמו שניים רצים. יש מושג של שניהם ברשות, כמו שניים מהלכים. ויש מושג, אומרת הגמרא, שאחד ברשות ואחד שלא ברשות. כגון אחד רץ ואחד מהלך. אומרת הגמרא, שניהם ברשות, שניהם שלא ברשות, הזיקו זה את זה, חייבים. הוזקו זה בזה, פטורים. אחד ברשות ואחד שלא ברשות, הזיקו חייב. לא הזיקו, פטור. עד כאן דברי הגמרא, עכשיו נסדר את הסוגיה לפי שיטות הראשונים, אחת לאחת. לא, שהוא הוזק ממנו, הוא לא הזיק אותו בידיים. כן? הלאה. שיטת רש"י, שיטת הרמ"א הלוי, שיטת הרשב"א, הם שיטה אחת. הם באים ואומרים, תראה, אנחנו לא מסתכלים האם הוא הזיק אותו בכוונה או הזיק אותו שלא בכוונה. קיים עלן פצע תחת פצע, לרבות אונס כרצון, שוגג כמזיד. גם אם הזקת שלא בכוונה, רבנו תיקח אחריות על מעשיך. אדם שמזיק גם בשוגג, חייב. אלא מה? כשאדם נכנס לחצר חברו שלא ברשות, אז ברור שאם הוא הזיק, הוא יתחייב לשלם, כי אתה שלא ברשות. אם הוא זקת על ידי בעל הבית,
גם כן, האחריות עליך, מה נכנסת? הוזקת, אני לא אשם. אבל איפה שבעל הבית הזיק אותו, והוא ידע בעל הבית שהוא רואה אותו נכנס, גם אם בעל הבית הזיק אותו לא בכוונה, עדיין מה הדין? חייב, אתה שוגג, אבל אתה חייב, אסור לך להזיק. יתרה מזו, אומר הבעל לוי, שמה קורה אם בעל הבית רואה את השלו ברשות נכנס, ובכל זאת הוא ניזוק ממנו, לא שהוא יזיק אותו, הוא ניזוק. כגון, תן דוגמה סתם, אחד הכניס לחצר של בעל הבית קורות, ובעל הבית רואה שהוא מכניס לו קורות לחצר, ולא אמר כלום. בעל הבית עושה סיבוב סיור בשדה, נתקל בקורות, נקראו למכנסה. מי עכשיו הדין? אומר הרמ"א הלוי, זה שלא ברשות פתור. למה? נכון שהוא זקת ממני, אבל אתה ראית? ראית שאני פה, מה אתה לא נזהר? כיוון שאתה לא נזהר, אז האחריות היא עליך. זאת אומרת שלפי רש"י והרמ"א הלוי, אנחנו לא מסתכלים האם הזקת בכוונה או לא בכוונה. אנחנו מסתכלים תמיד האם היה הזק או היה אזקה. האם היה תוצאה של נזק או היה נזק בידיים. כשהזיקו, השלו ברשות לברשות, חייב. כשהוזק ממנו, גם חייב. כשידע בעל הבית או חייב, או בעל הבית לא יכול לבקש כסף עבור הנזקים שקרו. אותו דבר אומר רש"י, שניהם ברשות, שניהם שלא ברשות, שניהם ברשות, שניהם שלא ברשות, הזיקו זה את זה חייבים היינו, כשהיה אחד שהזיק, לא בכוונה, בסדר, אבל למה הזקת? כששניהם שלא ברשות והיה אחד שהזיק, גם חייב. כשהוזקו זה בזה, יהיו פטורים. זוהי שיטת רש"י. שיטת הרמב״ם, כפי שמבואר במגיד משנה, וכך מבואר במרן השולחן ערוך בחושן משפט בסימן שע"ח, בא הרמב״ם אומר, לא, אנחנו לא מסתכלים האם זה הזיקו או הוזק ממנו, אלא כל ההתייחסות האם זה במזיד או בשוגג. כשאתה מדבר איתי על מצב שהשלו ברשות הזיק את הברשות, דהיינו נכנס לחצרו של בעל הבית שלו ברשות והזיק את בעל הבית, זה תמיד בכל מקרה, זה שלו ברשות יהיה חייב גם אם הוא לא יתכוון. מה אתה נכנס? ואם נכנסת והזקת, קל וחומר שאתה פושע. אז ממילא זה בכל אופן אתה חייב. מה קורה אבל כשיש מה שנקרא אחד ברשות, אחד שלא ברשות? מה קורה סתם ברשות הרבים? אחד רץ, אחד מהלך. או מה קורה כששניהם רצים? או מה קורה כששניהם מהלכים? אומר הרמב"ם תלוי. אם ההזק היה במזיד ובכוונה כדי להזיק, אז חייב. אבל אם ההזק הוא כתוצאה משוגג, לא בכוונה, פטור. שניים רצים בדרך. והם לא ראו אחד את השני. וכמה שלא ראו אחד את השני, בום! נתנגשו אחד בשני, נשבר למישהו המשקפיים. לפי הרמב״ם יהיה חייב או פטור? פטור, למה? נכון שאנחנו לא ברשות רצנו, אבל בשוגג הזקתי אותך, לא התכוונתי לשבור לך את המשקפיים. ואילו לפי רש"י והרמ"א, יהיה חייב. למה? לפי רש"י, תמיד! הזיקו חייבים אפילו בשוגג, אבל אתם לא ברשות. לא ברשות, אתה לוקח אחריות על הנזקים שאתה עושה. ואילו לפי הרמב״ם, גם שלא ברשות אתה לא לוקח אחריות על הנזקים כל עוד שלא התכוונת להזיק. אותו דבר, אחד שלא ברשות, אחד ברשות. אם הזיקה שלא ברשות את הברשות לפי רש"י, תמיד תהיה חייב, אתה שלא ברשות. ואילו לפי הרמב״ם, כל עוד שזה לא בחצרו של בעל הבית, סתם אחד רץ, אחד מהלך, והרץ נתקל במהלך ושבר לו את המשקפיים, אם לא התכוון, בחיי גבנה זה נקרא שוגג, אומר הרמב״ם שיהיה בחיי גבנה אכן באמת פטור. שואלים האחרונים, יש לנו רמב״ם במקום אחר, גמרא בבא קמא בדף למד ב', אומרת הגמרא בבבא קמא, יש לנו דין כזה, נכנס לחנותו של נגר. אדם בא, רצה להיכנס לחנות של נגר, בין ברשות בין שלא ברשות, כן הוא אמר לו בא, לא אמר לו בא, בא להיכנס, ונדזה בקעת וטבחה על פניו, מה שנקרא יצא איזה גץ, יצא איזה חתיכת עץ וחתכה לו את המכנסיים, חתכה לו, ינדה מה עשתה לו, חבלה בגוף. אומרת הגמרא, בכל אלו חייב בארבע דברים, הוא פטור מן הבושת. נפסק ברמב״ם להלכה. שואלים האחרונים, רגע, אתה הרמב״ם אמרת שבין אם שניהם ברשות, בין אם שניהם לא ברשות, בין אם אחד ברשות, בין אם אחד לא ברשות, מתי יהיה חייב? דווקא כשהוא הזיק במזיד, במתכוון. פה ההוא שעובד בחנות בנגריה
ואף הבקעת, הוא התכוון להזיק את זה שבא להיכנס, אז למה אתה מחייב אותו? סתירה ברמב״ם. ככה שואלים האחרונים. אז בגרא, בגאון מווינה ובתה, אז רצו לעשות חילוק בדעת הרמב״ם בין נזקי ממונו לנזקי גופו. נזקי ממונו, שזה ממונו הניזוק וממונו המזיק, אז יהיה תלוי בין מתכוון ללא מתכוון. נזקי גופו, לעולם יהיה חייב אפילו בלא התכוון. והרבי יששכר זלמן מצר רוצה להסביר את הסברה שנזקי ממונו זה חיוב שמירת האדם על הממון שלו שלא יזיק, זה לא חיוב שהוא לא יזיק, וכמה שזה רק על הממון שלא יזיק, אז יש לך בין מתכוון ללא מתכוון. ואילו כשאני מזיק את גופו של השני, אז בכלל אגב לאחריות יותר עליי לא להזיק את הגוף של השני, ולכך היה בין מתכוון ללא מתכוון. טוב, זה התז והגאון מווינה, נציב מוולוז'ין בא וחולק על התז והגאון מווינה, מגמרה מפורשת בבקם על המדבד, ואומר חילוק אחר, שכך נוקט החזון איש וכך נוקט מרן השולחן ערוך. אכן באמת, הנקודה הראשונה שלפי הרמב״ם אתה צריך להסתכל תמיד, כשיש אחד ברשות, אחד שלא ברשות, או כששניהם ברשות, או כששניהם שלא ברשות, זה האם הייתה פה כוונה להזיק או לא כוונה להזיק. גם אחרי שאתה כבר יודע האם הייתה כוונה להזיק או לא הייתה כוונה להזיק, עכשיו תבדוק האם הוא הזיק בגלל שהוא פשע בצורה שהוא התנהג או שהוא לא פשע. כשהוא פשע, גם כשהוא לא התכוון, אתה תהיה חייב. למה? אתה פושע. ולכן, כשאותו אחד נגר, מתעסק בנגריה ואף לא בקעת, אומר המגיד משנה, מדובר באופן כזה שרגילים היו האנשים להיכנס לחנות. אז כשאתה עובד, ואתה יודע שעפים לך דברים, גם בקעת, אותו אחד שעובד יודע שלפעמים זה קורה. זה לא יודע בקעת. שלפעמים זה קורה, אבל כמה שהוא יודע שאנשים נכנסים לחנות, אז עליו האחריות להיזהר. שים לב, קליינטים נכנסים אליך לחנות, וברגע שלא נזהרת, נכון? ההוא שעכשיו אף הבקעת וקראה לו את המכנסיים, זה לא בכוונה, אבל אתה פושע. כי אתה יודע שאנשים נכנסים אליך לחנות. זה כמו שתיכנס לחנות נעליים, ואותו אחד שמוכר נעליים כל היום זורק נעליים. מה תגיד עכשיו? ההוא שלא בכוונה? רבנו, אתה לא רוצה קליינטים שיקנו לך נעליים? אז זה אותו דבר בדיוק כמו פה. לכן אומר הרמב״ם, פה תמיד יהיה חייב. אבל נכון שהוא לא התכוון, אבל בפושע חייב. וכך פוסק מרן השולחן ערוך להלכה. אומר מרן השולחן ערוך, כל אלו הדברים ברשות הניזק, אבל ברשות המזיק פטור עד שהתכוון להזיק. כל מקום שמזיק חייב לשלם, בין ברשות הרבים, בין ברשות הניזק, ואפילו ברשות המזיק, אם הכניס בו הניזק ממונו שלו ברשות והזיקו, לא שנה בגופו, לא שנה בממונו, לא שנה בגופו, לא שנה בממונו, חייב לשלם. דני שיש לו רשות להוציאו, אין לו רשות להזיקו. על כל פנים, מבואר במרן השולחן ערוך, על פי הרמב״ם, היי כללה. כשיש אחד ברשות, אחד שלא ברשות. תמיד השלו ברשות, אם הזיק, חייב. לפי הרמב״ם מתי? במתכוון. לפי רש"י, אפילו בלא מתכוון. ואותו דבר אם נכנס השלו ברשות לחצר בעל הבית, אפילו אם הזיק שלו במתכוון יהיה חייב, כי זה כבר חצר בעל הבית, זה רשותו הפרטית, מה אתה נכנס? אותו דבר גם אם יש אחד ברשות ואחד שלא ברשות, והשלו ברשות הזיק את בעל הבית, לא במתכוון, אבל הוא פשע בזה שהוא הזיק, גם לפי הרמב״ם פה יודע שחייב כמו רש"י, שלפי רש"י לא צריך לא כוונה ולא צריך פשיע, תמיד חייב כי אתה הזקת. אותו דבר כשיש שניהם ברשות ושניהם שלא ברשות, הזיקו זה את זה, חייבים לפי הרמב״ם במתכוונים להזיק. לפי רש"י אפילו בלא מתכוונים. הוזקו זה בזה, דהיינו מה שנקרא תקלות, אבל לא נזקים ביד, אז בכי אגב נבן רש"י ובן לרמב״ם, תמיד יהיו פטורים. מה קורה כשאחד נכנס לחצר בעל הבית, ובעל הבית הוזק ממנו, לא שהוא הזיק את בעל הבית, בעל הבית הוזק, כמו שאמרתי, עם הקורות, הוא נתקל בקורות, נקראו לו המכנסיים, אבל בעל הבית ראה שהוא מכניס קורות, לרש"י אמרנו והרמה בחיי גבנה באמת יהיה פטור, כיוון שאתה בעל הבית, אתה רואה את הקורות, מה אתה הולך, מה? תשים לב, אחריות היא עליך, וגם לרמב״ם בחיי גבנה, אכן באמת יהיה פטור, כי הוא הוזק על ידו ולא ניזוק ממנו בידיו, זה אלו הכללים. עכשיו אם זה ככה, בוא נעבור למקרה שלנו. אין ברשות קודם כל. אז קודם כל ככה. זה ודאי, נקדים הקדמה. זה ודאי שחוק התעבורה לא יכול לבוא ולקבוע לנו את הקביעה ההלכתית. אשר פיהם דיבר שם, וימינם ימין שקר.
כל מי שהולך ומתעסק בערכאות, הרי זה מרים יד בתורת משה, מחרף ומגדף. אני חייל לערכאות לפסוק על פי החוק שלהם, כמה שהוא יהיה הגיוני ונכון, אסור. אז מה, אז איך אני מתייחס לחוק אם מותר לעשות פרסה אסור? תשובה. אני לא בא להתייחס לחוק שהחוק יגיד לי אם מותר. אני רק מתייחס לחוק כי החוק זה צורת נהיגה היום פה בארץ. צורת הנהיגה רק תיתן לי מדד, אינדיקציה, מתי ההוא נוהג טוב ומתי ההוא נוהג לא טוב. מתי ההוא ברשות ומתי ההוא לא ברשות. אחרי שאני אדע את האינדיקציה, עכשיו אני אפסוק לפי הכללים של ההלכה. תן לזה דוגמה. לא, דינא דמלכותא לא אומרי כנגד דבר שעוקר דבר מן התורה. לא אומרים דינא דמלכותא דינא גם בארץ ישראל כשזה נגד דין תורה. אין מושג כזה בעולם. אז ברגע שעכשיו, אם לפי דין תורה הייתי בא ואומר פטור, והחוק אומר חייב, לא הולכים לפי החוק. ודאי. רק פה אני רוצה לדעת קודם כל את האינדיקציה לפי החוק שאני אדע למדוד מתי ההוא ברשות, מתי ההוא לא ברשות. עכשיו מה קורה אצלנו? אז בואו נתחיל עכשיו, נתחיל לפרוק את זה לגורמים. ההוא שביצע פניית פרסה נקרא ברשות? כיוון שהחוק התעבורה בא ואומר מותר בכללים בצורה כזאת לנסוע, אז אני מתייחס אליו כאותו אחד שנוסע ברשות, מבצע פניית פרסה ברשות. רגע, עכשיו, אם אכן באמת היא נסעה במהירות, כמו שבעלה מודה שהיא נסעה במהירות, אז מה היא מוגדרת? היא לא ברשות. כשיש אחד ברשות ויש אחד שלא ברשות, מה הדין? שלא ברשות חייב, וזיקו חייב. מה תבוא ותגיד לי, אבל גם לפי הרמב״ם, כשיש אחד יודע, אחד שלא ברשות, אחד ברשות, כל מה שלא ברשות חייב זה דווקא במתכוון. אנא מילי, כשהוא לא פושע, כמו שאמרנו. אבל אם את נוסעת במהירות, זאת אומרת שאת קודם כל, גם לא ברשות וגם פושעת, בזה שאת לא נזהרת. אז ממילא, לפי הרמב״ם, אפילו שלא התכוונת להתנגש בו, אבל את חייבת. אז זה קודם כל לפי הכלל הראשון. גם אם נבוא עכשיו ונתייחס לכך שהיא נסעה ברשות, נגיד שהיא נסעה במהירות המותרת. אלא מה? היה כביש חשוך, לא היה תאורות רחוב, ולא היה תאורה של רכבים, וגם האורות בלמים שלו היו מה שנקרא עדיין בנתיב שממנו הוא בא והוא לא הספיק להסתובב באופן מלא. אז מה תגיד? שניהם ברשות. מה הדין שניהם ברשות? אז לפי רש"י, הזיקו זה את זה, היינו סוף כל סוף היא הזיקה, אז היא תהיה חייבת. אבל לפי הרמב״ם, לפי מרן השולחן ערוך, יהיו פטורים. למה? הם לא התכוונו. שניהם ברשות. כיוון ששניהם ברשות, אז בכלל הגענו לפי הרמב״ם, אז אם היא ראתה אותו, רק היא לא הספיקה לעצור, והוא גם ראה, ובכל זאת לקח את הריזיקה לבצע פניית פרסה, אז שניכם פושעים. אז ודאי, אם הזקת אותו, תהיה חייבת. ואתה שניזוק ממנה, גם כן, אתה שהזקת לה, גם כן תהיה חייב לשלם לה את התשלומים. אבל איפה שפה אנחנו מדברים על מצב, שאכן הוא בא ואומר, אני המתנתי בסבלנות, ראיתי שאין רכבים. והיא הגיחה במהירות, או גם שלא הגיחה במהירות, אז כמובן הוא מוגדר ברשות, הוא מוגדר שלא ברשות. היא מוגדרת שלא ברשות. לא נפקא מינה. נכון, אבל לכן אמרתי, זה לא נפקא מינה, כי במקרה שלנו, כיוון שהבעל מודה שהיא נסעה במהירות, אז היא לא ברשות. אז אם במקרה ששניהם ברשות, כגון הוא ביצע פניית פרסה, והיא נסעה במהירות הנכונה, רק בכל זאת, אז זה לא צריך, זה מחלוק, אז בין האשכנזים, בין הספרדים תהיה פטור. כן, אבל אפשר להגיד כמו הרמב״ם ומרן השולחן ערוך. והספרדים פוסקים כמו מרן השולחן ערוך, אז בכל מקרה בין אשכנזים וספרדים יהיה אותו דין. אבל אפשר להגיד קימלי כמו הרמב״ם והשולחן ערוך. אבל היא אשכנזייה. אז מה, יש מושג בדיני ממונות, אתה מוצאים חברו עליו הראיה, אולי לך כמו הרמב״ם. ודאי, רק בזה אומרים. רק בדיני ממונות אומרים קימלי. לא, לא, הפוך. האשכנזים לא יכולים להגיד, הספרדים לא יכולים להגיד קימלי לא כמו מרן. אבל אשכנזים יכולים להגיד קימלי כמו מרן. טוב, אז זה בנושא הזה. מה קורה באמת אם היא הייתה עושה, אם אותו ראובן שהיה מבצע פניית פרסה היה עושה עצירה? היה עושה עצירה או כדי לבדוק שהוא לא מתנגש ברכבים חונים, או בגלל שהפניית פרסה לא הספיקה לו.
אז כיוון שהבניית פרסה לא הספיקה לו, אז אתה חייב לתת מה שנקרא, לתת עצירה. אז פה יש לנו עוד סוגיה נוספת, שגם כן מראה לנו מה זה נקרא ברשות, מה לא ברשות. אומרת הגמרא בבא קמא למד בית. או, אותו סוגיה שם גם נמצאת. אומרת הגמרא למד א' עמוד ב' לפני זה. היה בעל הקורה ראשון ובעל החבית האחרון. שניים מהלכים בדרך. בעל הקורה הולך ראשון בשביל. בעל החבית הולך מאחוריו. אומרת הגמרא, נשברה החבית בקורה. בעל החבית הולך מאחור, אבל חולם. הולך, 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 בום, נתקל בקורה. מה הדין? פטור, מה אתה רוצה ממני? תסתכל איך שאתה הולך. אבל אם עמד בעל הקורה, בעל החבית עולה, פתאום בעל הקורה, טק עושה עצירה. יפה, אומרת הגמרא, אם הזהיר אותו, והוא בכל זאת בעל החבית לא נשמר מהזרה, יהיה פטור בעל הקורה. אבל אם בעל הקורה עצר באופן פתאומי ולא הזהיר את בעל החבית, שם לו וינקרים, שים לב רבנו תעת, אז בכי אגב נטע בעל הקורה מה שנקרא חייב, כי אתה עצר את העצירה פתאומית. רגע, נגיע לחוק. אתה מותר לך לעשות פרסה, פיתה. רגע, זה הכללים לפי הגמרא קודם כל, אחרי זה נעבור לתעבורות. קודם כל גמרא. עכשיו, לכן אם אמר לבעל החבית עמוד, פטור. אותו דבר אומרת הגמרא, מה קורה הפוך? בעל החבית הולך ראשון בשביל, בעל הקורה אחריו. נשברה החבית בקורה. מה שנקרא בעל הקורה חולם חלומות, בום, נתקל בחבית, חייב. עמד בעל החבית בעצירה פתאומית, פטור, יהיה בעל הקורה, למה אתה לא מזהיר אותי? אותו דבר אומרת הגמרא, זאת אומרת לפני זה, רואים בגמרא גם כן, שפעמים בעל הקורה יהיה חייב, פעמים הוא יהיה פטור. מתי הוא יהיה חייב, מתי הוא יהיה פטור? שאלה אם הוא נקרא ברשות או נקרא לא ברשות. כשאני בעל הקורה הולך, ואתה בעל החבית נתקל בי, אז אני ברשות, אז אני אהיה פטור. כשאני בעל הקורה עוצר ומזהיר אותך לעצור ואתה לא עוצר, אז אני נקרא ברשות. מה שאין כן, כשאני בעל הקורה הולך ולא שם לב, או כשאני בעל הקורה עוצר בלי להזהיר אותך לעצור מאחוריי, אז אני נקרא שלא ברשות, אתה נקרא ברשות, ממילא אני בעל הקורה, יהיה חייב. אומרת הגמרא מחלוקת רב נחמן בר יצחק ורבי יוחנן, מה קורה כשבעל הקורה עמד לפוש או עמד לכתף? דהיינו, או שהוא עמד לנוח מכובד מסעו, או שהוא עמד לא כדי לנוח מכובד מסעו, כדי להתאים לו את זה, לסדר את זה, שהוא לא ייפול ויתמוטט. נפסק הלכה כמו רבי יוחנן, שבעמד לפוש חייב, כי עדיין היית צריך להזיר. זה שאתה רוצה לנוח, בסדר, תנוח, אבל למה אתה נותן לאחרים להתקל בך? אבל בעמד לכתף, דהיינו, לסדר את הקורות על הגוף שלו ייפלו לו, אפילו שהוא לא הזהיר את בעל החבית, יהיה פטור. ככה פוסק מרן בשם הרמב״ם והריף בשולחן ערוך בסימן שין עין תת. ממילא. עכשיו כשאנחנו באים לבוא ולתרגם את זה למקרים של ימינו. כשאדם נוסע, ועכשיו מה קורה? הוא עוצר עצירה פתאומית. ומישהו אחר כך נתקל בו. מי חייב? למה? זה תואם? תואם לכללים או לא תואם לכללים? בטח שתואם לכללים. ולמה תואם לכללים? כי זה נקרא הודיע. כיוון שיש אורות בלימה, האורות בלימה זה לסמן למי? אתה אחורי, שים לב, אני עוצר. אז כשאתה לא הספקת לעצור, מה זה אומר? שאתה נסעת יותר מדי, צמוד אליי. לא שמעת את המחק. אם היית שומר מחק, יש אורות בלימה, היית עוצר, הכל טוב. אז ממילא מי נקרא פה שלא ברשות? האחורי. ומי נקרא הברשות? הקדמי. אז מילא בחי הגבנה, אז ודאי שבחי הגבנה האחורי יהיה חייב והקדמי יהיה פטור, וזה כך לגמרי, לפי החוק. מה קורה כשהראשון נוסע ואין לו אורות בלימה? אין, לא עובדים, לא עובדים. והוא עצר, אז גם כן יהיה תלוי. אם הוא שמר מספיק מרחק, ובכל זאת, רק מה לעשות, הוא לא קולט שהוא עוצר ו... התנגש, אז ברור שהקדמי יהיה חייב. אבל אם ההוא לא שמר מרחק, אז נכון, אני אין לי אורות בלימה, אז אני לא ברשות, ואתה מאחוריי, מה קורה? גם לא ברשות. שניהם שלא ברשות, מה הדין למדנו? הזיקו חייבים. אז כיוון שהזיקו, בכלל גם לחייבים. לכן מלא הוא הדין בנידון דידן. נידון דידן בקצרה, גם אם ההוא נגיד עצר איזה עצירה, אבל היה מותר לו לעצור. למה? כי כשאני תוך כדי פניית פרסה, אני מותר לי לעשות עצירה כדי להסתובב בצורה בטוחה. ממילא אני נקרא עוצר ברשות. את נוסעת במהירות, מה את נקראת?
שלא ברשות, אז חזר הדין שעדיין את חייבת. אז אם, אז שניהם ברשות, שניהם ברשות לפי הרמב״ם יהיו פטורים, לפי רש"י יהיו חייבים. אבל הוא לא מנהג את הרוב עליו. כן, כן. אבל יש הבעלה עליו שהיא לא ברשות.